לאסתי שלנו היום יום הולדת, י"ג שנה זה זמן ארוך, לילדה כל כך מיוחדת וארוכה ממש כמו סוך. אז בזולל צריך לחגוג, לקפוץ בטוגנטת ולהשתולל, לאכול ולהשמין כמו עוג ומכות, ולשיר איתך מבוקר עד ליל. אסתי שלנו הכי חזקה, אסתי שלנו הכי מתוקה, איך היא מתפללת, איך היא מתפתחת, הידע דריו לאסתי המוצלחת. אסתי שלנו אוהבת את כולם, מוכשרת ועוזרת בשמחה, אסתי שלנו הכי טובה בעולם, אוהבת אותה כל המשפחה. אז בזולל לך צריך לחגוג, לקפוץ בטוגנטת ולהשתולל, לאכול ולהשמין כמו עוג ומגוג, ולשיר איתך מבוקר עד ליל. אסתי שלנו הכי חזקה, אסתי שלנו הכי מתוקה, איך היא מתפללת, איך היא מתפתחת, הידע דריו לאסתי המוצלחת. אסתי שלנו הכי חזקה, אסתי שלנו הכי מתוקה, איך היא מתפללת, איך היא מתפתחת, הידע דריו לאסתי המוצלחת.